אז היום אנחנו הולכות לדבר בעצם על כל מה שקשור למיתוג אישי, ובטח לאנשים ונשים טכנולוגיות. אז אני שוב אציג את עצמי, אני אוריטל, אני הדב ריליישנס מנג'ר בריסקיפייד בשלוש שנים האחרונות. אני בעצם עוזרת לנשים ואנשים הטכנולוגיים בחברה לשתף מידע המקצועי שלהם. בהבנותה הייתי גם צלמת, תדמית, מי יודע, אולי אני אחזור לזה. ואני מאוד מאוד אוהבת הרי פוטר. וזה גם כנראה מה שמבסס את היחסים שלי ושל הבן זוג שלי, שהוא גם פה איפשהו בקהל. אז על מה נדבר היום? אז מיתוג אישי, what's in it for me, או יותר נכון, what's in it for you, ככה צעדים ראשונים, ובסוף נדבר גם קצת על תסמונת המתחזה. אז מיתוג אישי. אז למי שככה לא יודעת מה זה אומר, המיתוג האישי שלנו, כמו שיצא לכם גם לראות קודם קצת בפעילות, הוא מוצג בעצם דרך הפעילויות השונות שאנחנו עושות ביומיום ובשוטף. אם זה לשתף בסושיאל מדיה, למשל בלינקדין או בטוויטר, ללכת לדבר במיטאפים, ממש כמו זה, בכנסים, בפודקאסטים, באמת בכל מקום שאנחנו יכולות לשתף מהידע המקצועי שלנו, בכל דרך שמתאימה לנו. ברגע שאנחנו משתפות את הידע הזה, אז קולגות בעצם יכולות להכיר אותנו, לדעת מה החוזקות שלנו, במה אנחנו טובות, במה אנחנו מתמחות, ובעצם להתחיל אולי להתייעץ איתנו, לשאול אותנו, וזה מאוד עוזר לקונקשנים. בעצם כשאנחנו עובדות על המותג האישי שלנו, על הפרסונל ברנד, אנחנו אלה שמחליטות איך אנשים יתפסו אותנו. זאת אומרת, כשאתן תצאו עכשיו מהחדר, מה יגידו עליכן? כשאתן תרדו מהבמה, מה יחשבו עליכן? כשמישהו ייכנס לפרופיל לינקדין שלכן, למשל אם אתן מחפשות עבודה, אז יהיה להם איזושהי הבנה על מה אתן ומי אתן. אוקיי, אז הבנו רגע כזה מה זה, אבל למה? למה אנחנו צריכות את זה? ובטח נשים טכנולוגיות שאולי לא כל כך תמיד מתאים לעמוד על הבמה, או לא יודעת כזה מה אני אגיד ומה אני אכתוב. אז אני רוצה רגע להסביר לכן למה. אז קודם כל, כשאנחנו בעצם עובדות על המותג האישי שלנו, אנחנו משתפות ידע. ידע טכנולוגי, מקצועי, אישי, you name it. ברגע שאנחנו משתפות את הידע הזה, אנשים מתחילים להכיר אותנו. הנה, עכשיו אני עומדת פה, ואתן לומדות להכיר אותי, ויכול להיות שאחר כך גם נקשקש על קפה או משהו כזה. אתם יכולות ללכת להתארח בפודקאסט, ואז מישהו יכתוב לכם בלינקדין, שמעתי את הפרק, וזה אמר, זה טוב. אנשים לומדים להכיר אתכן. ברגע שאנשים לומדים להכיר אתכן, זה ממש יכול לעזור לכן ברגע שתחפשו את ההזדמנות הבאה שלכם. עכשיו, זה לא בהכרח מקום עבודה חדש, כן? שזה גם טוב וחשוב, וכולנו יודעים שיש את השלב שאנחנו רוצות את האתגר המקצועי הבא. אבל נניח אתן רוצות להתארח בפודקאסט, אז ברגע שאתן מכירות אנשים, אז יהיה לכן יותר קל ללכת ולהתארח. אתן רוצות לדבר במיטאפ, ואתן לא בכך יודעות למי לגשת, אבל אולי אתן מכירות את האנשים הנכונים. וברגע שאתן עושות את זה, אתן חוזרות לאיזשהו לופ כזה, שהוא כל הזמן ממשיך, וסוג שלא נגמר. וכשעבדתי על המצגת הזאת, אז ניסיתי לחשוב איך לקרוא לדבר הזה, למעגל הזה, והגעתי בשיתוף פעולה עם עוד מוחות שעזרו לי ל-Circle of Growth, כי אני חושבת שככל שאתן ממשיכות ומפתחות ומתפתחות, אתן מתפתחות. וזה נון-סטופ, ואני מבטיחה לכן שזה נכון וזה קורה וזה אמיתי, ותכף אני אתן לכם גם דוגמאות. אוקיי, אז דיברנו כזה רגע על מה זה מותג אישי, ולמה אני חושבת שאתן צריכות את זה, אתה כאילו בטוחה בזה יותר נכון. אז אני רוצה רגע לדבר אתכם על הצעדים הראשונים, ואיך בכלל להתחיל. אז אנחנו רגע נדבר קצת על נרטיב, על הסיפור האישי, על סושיאל מדיה, כי אי אפשר בלי, וגם על שיתוף ידע באופן כללי, על הדרכים השונות. אז למצוא את הנרטיב. כשאני אומרת שאם אתן רוצות למצוא את הנרטיב, אז השאלה שלי, מה אתן רוצות לספר? איזה סיפור אתן רוצות להוציא החוצה? מה אנשים בעצם ידעו עליכם? אז אני רוצה רגע לתת לכם איזושהי דוגמה עליי, על הסיפור האישי שלי. אני התחלתי לפני בערך 3 שנים, במאי זה 3 שנים בריסקיפייד. הטייטל שלי היה R&D Community Specialist. אני הגעתי לריסקיפייד, בלי שום ניסיון בהייטק. הייתי ג'וניורית, הכי ג'וניורית שאפשר, אני כזה, מה זה אונבורדינג? מה זה back-to-back? כזה, אתם מקללים אותי, תפסיקו.
לא ידעתי בכלל, כאילו, הגעתי מרקע לא טכנולוגי, אני בכלל למדתי חינוך מיוחד, אמרתי לכם, הייתי גם צלמת, כאילו, מה לי ולעבוד עכשיו עם אנשים טכנולוגיים, שזה היה ליטרלי ללמוד שפות חדשות. אז היו לי המון אתגרים בהתחלה, ואיך בכלל אני מתחילה את כל הדבר הזה. וזה היה סיפור שאני התחלתי איתו לפני 3 שנים. עם הסיפור הזה גם יצאתי החוצה ופרסמתי בערך 2-3 אחרי שהתחלתי, פרסמתי בלוג בלינקדין, בתוך לינקדין. אני לא ממליצה, אבל צריך להתחיל מאיפשהו, ותכף שחר תדבר איתכם קצת יותר על בלוגים ואיזה פלטפורמות יותר מומלצות. אבל כתבתי ופרסמתי, וזה היה הפוסט שבעצם שבחרתי לשתף. אמרתי, my first job in high-tech company, על החיפוש שלי, על האתגרים, כאילו לא פחדתי להציג את העובדה של אני ג'וניורית, וואלה, אני חדשה בהייטק ואין לי מושג, והגעתי לפה וזה הסיפור. ועוד דוגמה, חצי שנה אחרי שהחלתי את התפקיד, פרסמתי עוד פוסט על פרויקט שעשיתי, יש לנו בריסקיפיי טק, בלוג טכנולוגי במדיום, תכף ניגע בזה, ובעצם עשיתי פינה חדשה של מי דתיים. רציתי שיכירו ככה יותר את הצוותים הטכנולוגיים שלנו, ועל זה כתבתי. בעצם שיתפתי שעשיתי את הפרויקט הזה, הגעתי שוקיסטית, אין לי רקע טכנולוגי, אבל גם ציינתי שהיה לי נוח איתם עם הצוות הזה, כי ספציפית אחד מהמזוקנים החמודים האלו הוא גם זה שבזכותו הצלחתי להגיע לריסקיפייד, כי הייתי רפרל שלו, אז הרגשתי בנוח. ולא היה לי את הבעיה לציין את העובדה הזאת, שהיה לי נוח לשאול אותם שאלות טכניות, שאולי אחרים היו תופסים כזה במה את שואלת, אבל ידעתי שאני מתחילה במקום בטוח. וזה גם מה ששיתפתי. עכשיו, אני מניחה שאולי אתן שואלות את עצמכן, סבבה, אז היום אני אמצאת במקום X, ועוד שנה אני במקום Y, ומה הייתי עוד 5 שנים? כאילו מה, אז עכשיו אני קובעת לעצמי את הסיפור, ומה יהיה בהמשך, זה יכול להשתנות? כן. אנחנו אנשים מתפתחים, מתפתחות, אנחנו משתנות כל הזמן. אני לא אותה אורי מבחינה מקצועית, או בכלל, שהייתי לפני 3 שנים, וזה סופר לג'יט, וזה גם הסיפור שלי משתנה. ואני רוצה להראות לכן איך. אז היום אני Developer Relations Manager, מתי הייתי שלי השתנה? בערך אחרי 1.5-2 שנים, משהו בסגנון. אני כבר לא ג'וניורית, אין איזו הגדרה אחרת, אבל אני כבר לא חדשה בעולמות ההייטק. אני עדיין עובדת עם אנשים טכנולוגיים כשאני לא טכנולוגית, יש לזה אתגרים גם היום, אני לא מתביישת לבוא להגיד להם, שומעים, אני לא יודעת, כאילו תביאו מישהו טכנולוגי שייתן לכם את הפידבק, כי אני לא יודעת לכתוב קוד. אבל יש לי סקילס אחרים שבעזרתם אני עוזרת להם. ובנוסף, אני גם יכולה להגיד שאני כבר מומחית ביצירת ברנד, בטח ברנד טכנולוגי, Riskify Tech, זה הברנד שאני אמונה עליו, ויצא לי לעבוד על המון פרויקטים לאורך 3 שנים. אם זה כמו המידתיים, או הקאטון שעשינו עם QuidBee, או בכלל, קורס פנימי שעשיתי, כנס הידאטה, שזה כנס שאני שנה שנייה מובילה אותו. אז באמת הצלחתי ב3 שנים האלה לשנות את מה שאני מציגה ומספרת החוצה, וזה הגיוני, כי זה הסיפור שלי. אז דוגמה באמת לאיזשהו פוסט מלפני איזה 2-3 חודשים. הלכתי להתארח בפודקאסט ניצוצות. ניצוצות זה פודקאסט על מיתוג אישי, והיה לי סופר כיף, מי שלא יצא לה, אני ממש ממליצה, זה ממש כיף לכת ולהיות בפודקאסט. ופה כבר אני קצת מדברת שונה, אני אומרת אחרי 2.5 שנים, דיברנו על התפקיד שלי, על האתגרים, כי יש כאלה וזה חשוב לדבר עליהם, על המקום שלי מהידע. עכשיו, אני כן גם חשוב לי להגיד, כשהן הציעו לי לבוא להיות בפרק, אמרתי לעצמי, מה יש לי להגיד? כאילו, יש כל כך הרבה דברלים, כאילו, מה יש לי שמייחד? אותי מול כל השאר. אז מזל לי שיש לי מנהל שדחף אותי ואמר לי, כאילו, להתאפס על החיים שלי, והלכתי והקלטנו 3 שעות. אז לדבר היה על מה? הן הצליחו לקצר את 3 שעות האלה לשעה, אין לי מושג איך, אבל זה כזה הוכיח לי עוד פעם שאני סתם חוששת. סליחה. אז ממש ממש חשוב לי שתבינו שכשאתן חושבות על מה אתן רוצות להציג, איזה סיפור שלכן אתן רוצות להוציא החוצה. עכשיו, אתן לא חייבות
היום להחליט מה יהיה הסיפור האישי, הנרטיב שאתן בוחרות להציג. זה יכול להיות עוד חודש, עוד חודשיים, עוד שנה, עוד שנתיים. אתן בונות את עצמכן. זה לא, אני לא רוצה כזה שתצאו מפה ותגידו, "Oh my God, אורי אמרה שאני צריכה עכשיו לחשוב על הנרטיב שלי." קחו את הזמן, זה בסדר. העיקר שתתחילו להבין כזה מה, מי אתן רוצות להציג. ובשביל זה יש לי פה את האלמונית שלנו, שגם היא שואלת את אותן השאלות שאני רוצה שאתן תשאלו את עצמכן. קודם כל, מה אתן רוצות שאנשים יחשבו עליכן? איך אתן מגיעות למקום הזה, וכדי שאנשים, כדי שתוכלו להציג את זה? מה המומחיות שלכן? ואני בטוחה שכל אחת ואחת פה יש דברים שמאוד מייחדים אותה, כנה לגבי סקילס. וכמובן, כי אנחנו בסופו של דבר מדברות פה על נושא טכנולוגיה, אז גם מה הטכנולוגיות שאתן מכירות, יודעות, ואיזה טכנולוגיות אולי אתן רוצות להתמקצע בהן יותר? אז אולי איך אתן מגיעות לשם? אז זה שאלות שאני חושבת שמאוד חשוב לשאול, ושוב, זה בסדר, אם גם מחר בבוקר לא תדעו, אתן תדעו לאורך זמן. אני רוצה רגע גם לדבר קצת על סושיאל מדיה, כי אני חושבת שאי אפשר בלי. אז אני רוצה רגע לדבר איתכם על למה אני חושבת שאתן צריכות להיות פעילות בטוויטר ולינקדאין, ואני הולך להגיד טוויטר, אני מנצלת, אני לא מתחברת לאקס, סורי אילון, אז טוויטר ולצייץ וטוויטים וכאלה. קודם כל, זה פלטפורמות שיכולות להשיג לכן המון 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 לידים מחברות שונות, מדומיינים שדומים לכן, וזה תמיד טוב לקונקשנים. כמו שאמרתי קודם, כשתרצו לחפש את האתגר הבא, כשאתם רוצות להכיר עוד אנשים, להתייעץ, לדבר. וחוץ מזה, שבטח בטוויטר יש המון דיונים טכנולוגיים שאתם גם לא חייבות עכשיו להיות פעילות בהכרח ולכתוב. אתם יכולות רק לקרוא. אתם יכולות גם באיזשהו שלב להגיב, אבל זה יכול לתרום לכם המון. וכמובן, הזדמנויות חדשות, שנראה לי שכבר הבנתם את זה, אבל אני אגיד את זה עוד. וכמובן, פעם שנייה, לבנות את המותג האישי שלכן, ברגע שאתן שם, אנשים רואים אתכן, את מה שאתן מפרסמות, כותבות, אנשים מתחילים להבין מה יש לכם להוסיף ולתת. עכשיו, אני מניחה על עצמי שבטח כזה כבר יצא לכם לדבר על לינקדין, ואיך להיות שם, ואיך לבנות את הפרופיל, ומה לשים, אבל יש כזה כמה דברים קטנים שאני חושבת שזה ה-fine tuning של הפרופיל, שיכול ממש ככה לעזור. אז לקחתי היום כדוגמה את שחר, שתעלה אחריי, ואת סתיו, שהיא גם מפתחת אצלנו בריסקיפייד. וכמו שאתם רואות, קודם כל יש להם תמונת פרופיל טובה. בלי משקפי שמש, בלי מהטיול שלי אחרי הצבא. זה לא בכך חייב להיות סטודיו עם צלם מקצועי ופלשים, אבל הן מחויכות, הן מזמינות, הרקע חלק. זו תמונה שמייצגת אותן. בנוסף, הן שתיהן בחרו להשתמש בשטח הנדלני של לינקדאין מספק לנו בפרופיל. אתם יכולות לראות ששחר השתמשה בדיזיין שאנחנו יצרנו לעובדים ולעובדות שלנו, של עשה הברנד הטכנולוגי של ריסקיפייד טק, וזה משהו ששיתפנו את העובדים והעובדות. זה לחלוטין יכול, גם אם אתן עובדות בחברה שיש להם גם כזה, זה אחלה הזדמנות. וסתיו בעצם בחרה לשים תמונה מהרצאה שהיא נתנה באירוע סיום שהיה לנו לקורס של איזה פלפלה, דיבר על מיתוג אישי. וזה מה שהיא בחרה לשים ולהראות שהיא כזה ספיקרית ויש לה את הניסיון. שם, אני חושבת שזה די obvious, אבל אני אגיד בכל מקרה, שיהיה כתוב כמו שצריך, אותיות גדולות איפה שצריך ובאנגלית. וגם תכתבו על עצמכן אם זה הטייטל שלכן ואיפה אתן עובדות. אני מאוד אהבתי את הדוגמה של שחר, שמעבר לזה שהיא כתבה איפה היא עובדת ומה היא עושה, היא גם הוסיפה וכתבה מה היה הניסיון שלה לפני, היא באה בכלל מעולמות של ה-UX UI, היא אימא, וזה משהו שהיא גם תכף תגיד שהוא מאוד חלק מהותי מהחיים שלה, והיא גם בלוגרית. אפשר להוסיף את הדברים האישיים האלה, אפילו מומלץ. זה עוד איזשהו משהו נחמד. וכמובן, קונקשנים, נראה לי גם, אתם בטח יודעות, מעל ל-500, כמה שיותר גם תוסיפו מהתעשייה, זה ממש יוכל לעזור לכם בהמשך ליצור את הקשרים שאני מניחה שתחפשו.
עוד איזשהו טיפ קטן, אז זה הפרופיל שלי, וכחלק מהפרופיל, אז יש לי את הכתובת URL, ואני מניחה שאתן שמות לב לזה שיש לי אורית על 91. למה 91? זה מה שהיה, אורית עליה תפוס, 91, השנה שבה באתי לעולם, ובעצם לא כולם יודעים שאפשר לקסטם את ה-URL, וזה ממש ממש פשוט. כשאתן נכנסות לעריכה של הפרופיל, אז מצד ימין יש לכם את ה-Public Profile and URL, ואתן לוחצות על Edit, ואז אתן יכולות פשוט לערוך את זה לפי השם שלכן, וזה פשוט נראה יותר טוב. זה דברים קטנים שהם כאילו קטנים, אבל זה כזה fine-tuning ממש, ממש חשוב בעיניי ששמה לב לדיטיילס. רציתי גם לראות לכם דוגמה לפרופילים בטוויטר של שני אנשים מכירים לליבי, ויקי וטל מזרחי. ויקי היא מפתחת, היא גם מנהלת, והיא גם הבעלים של הפודקאסט ברווז גומי, וזה מה שהיא בוחרת להציג. יש לה תמונה טובה, היא גם ספיקרית והיא כותבת את כל הדברים האלה. לעומת זאת, למה הבאתי את הדוגמה של טל מזרחי? טל הוא חבר יקר, הוא גם איתי בצוות הידאטה. הוא אבא, הוא דאטה סיינטיסט, הוא כותב על עצמו עוד המון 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 דברים, הוא גם ספיקר, אבל מה שמאחל אותו שהתמונת פרופיל שלו זה איור שלו, של הדמות של מה שהוא מציג, וזה ממש לג'יט, כי טוויטר זה הרבה יותר כזה כליל, זו זירה אחרת. גם לי יש תמונה בכלל כאילו שלי מתקופת הרנסנס שעשיתי עם MyHeritage, כי זה פשוט מגניב בעיניי. ועוד משהו שאני חושבת שכדאי שכזה תכירו בעולם הזה של טוויטר, זה השטג פידטק. בעצם ברגע שאתם מחפשות את ההשטג הזה, אז יש לכם מלא דיונים שאנשים משתמשים בהשטג הזה, וזה יכול להיות סופר רלוונטי. אז הבאתי לכם ככה דוגמה של רעות, שהיא ממיתוג מעסיק בטאבולה, שזה ממש מלפני כמה ימים. סוג של טיזר, זה save the date, שהיא עשתה, ורציתי שתראו כזה כמה, איזה חשיפה משוגעת יש לזה. בטוויטר זה מספרים, אגב, ממש גבוהים, כאילו למישהו שהוא לא verified. החשיפה של 5,500 ולייקים ושיתופים, ועשתה איזשהו טיזר עם ההשטג הזה. ועוד דוגמה, גם לפוסט שקיבל גם חשיפה, טוויט, סליחה, לא פוסט, שקיבל חשיפה יפה, על מישהו שכזו אני צריך עצה, ויוצר איזשהו שרשור. אז אני באמת ממליצה לכן, אם אתן נכנסות לטוויטר, לחפש את ההשטג פידטק וגם או לכתוב בעצמכן. אני רוצה לדבר עוד קצת גם על נושא של knowledge sharing ואיזה עוד אפשרויות יש, כי באמת כאילו נגעתי ממש בקצת באופן יחסי. אז דיברנו כזה על סושיאל, ואני חושבת שאם זה עוד לא היה ברור שאתן צריכות להיות פעילות, אתן לא חייבות להיות פעילות עכשיו בכל הפלטפורמות שקיימות, זה לא שאתן צריכות להיות 24/7 בלינקדין ובטוויטר ובפייסבוק, ולא צריך. תבחרו את הפלטפורמה שמתאימה לכן, שאתן מרגישות בנוח איתה, שהיא מעניינת אתכם. אני יכולה להגיד לכם על עצמי שאני בטוויטר המון, לא כותבת הרבה, יותר קוראת ומגיבה ומשתפת, ולינקדין זה כזה, אלה דברים שאני צריכה לעבודה בעיקר. פחות קוראת שם, פחות מתחברת. כותבת כשיש לי מה לכתוב, כשיש לי ערך לתת, ולא שם על בסיס קבוע. אז באמת, תהיו שם, תתחילו כזה להכיר איזה זירה יותר מתאימה לכן. ברגע שתרגישו מספיק בנוח, תתחילו אולי גם לכתוב. אני ממש ממליצה להתנסות ולשתף, וזה טוב לכן, ולבנות את הפרופיל שלכן. ותוסיפו קונקשנים, שזה גם כמה שיותר, יותר טוב, תעקבו, תוסיפו, תיחשפו לאנשים חדשים. כל מה שקשור לכתיבת בלוגים, אני הולכת לדבר על זה ממש רגע בבריף, כי שוב, שחר, הולכת לדבר איתכם הרצאה שלמה על הנושא הזה, וזה באמת עולם ומלואו. אבל כן, היה לי חשוב כזה להגיד כמה מילים של, קודם כל תקראו. אם אתן עדיין לא קוראות בלוגים, אז אני ממש ממליצה לכן להשאיר את עצמכן, בטח בעולם שלכן, שהוא כל הזמן מתפתח ומשתנה, ויש טכנולוגיות חדשות, וזו הזדמנות טובה להיחשף לחידושים דרך בלוגים שאנשים כותבים. אני אישית ממליצה לכם על מדיום. מדיום זאת פלטפורמה ממש ממש טובה שאתן יכולות להיכנס, להירשם, לפתוח פרופיל. יש שם המון בלוגים טכנולוגיים, זה די כזה המהות של מדיום. וברגע שכזה אולי תרצו ככה להתחיל, אז הייתי ממליצה לכם לפתוח איזה גוגל דוק, או אפילו ככה דף נקי בתוך מדיום, ולהתחיל לכתוב נקודות, אבל את זה אני כבר אשאיר לשחר שהיא מסבירה על זה מעולה.
מעבר לזה, יש המון חברות טכנולוגיות שיש להן פבליקיישן ומדיום, גם לנו יש בריסקיפיי טק. בעצם העובדים והעובדות שלנו כותבים בלוגים על מגוון נושאים, ואנחנו מפרסמים את זה בפבליקיישן, מלווים אותם. אז זו הזדמנות גם להגיד לכן, שאם אתן עובדות בחברה שיש לה גם איזשהו פבליקיישן לבלוג טכנולוגי, אתן יכולות גם לנסות ולפרסם דרכם ולקבל יותר חשיפה. כל מה שקשור לפאבליק ספיקינג, יכול להיות שזה אולי כזה קצת אוברוולמינג בשלב הזה, אבל אני חושבת שזה עדיין משהו שכדאי להתנסות בו, אבל כזה סטפ ביי סטפ. אם הייתן אומרות לאורי לפני 3 שנים שהיא תעמוד פה עכשיו ותעשה הרצאה של חצי שעה, אני שלפני 3 שנים הייתי צוחקת עליכן, כאילו, בסדר, טוב, בסדר. אבל כשנכנסתי לריסקיפייד אמרתי לרביב המנהל שלי שזה משהו שאני יודעת שאני צריכה לעבוד עליו, ועשיתי את זה צעד אחרי צעד. התחלתי בקטן, בזום, ואז מול הצוות, וזה מה שהייתי רוצה שתנסו גם. תתחילו בקטן, תתחילו בלדבר מול הצוות שלכם, אחר כך מול המחלקה, מיטאפ קטן או משהו בסגנון, תנסו, כי זה סקיל סופר חשוב בעיניי, אם אנחנו רוצות גם להתפתח, ובטח כל הנושא הזה של סטורי טיילינג ואיך לשתף ידע מקצועי הוא ממש קריטי. מיטאפים כמובן שזה גם שווה לנסות לפחות פעם אחת, זו חוויה נראה לי. וכנסים זה כזה באמת למי שמרגישה בנוח על הבמה, זה יכול להיות אולי קצת מפחיד עכשיו ומאיים וזה מובן, אבל כן הייתי מנסה, הייתי שמה את זה כזה בבקלוג וחושבת על זה. וביום שבו נניח תרצו לנסות ולהגיש לכנס, אז יש דבר שנקרא CFP, Call for Papers, או Call for Proposals, או Call for Speakers, you name it. וזה בעצם איזשהו אתר או פורום כלשהו שאתן נכנסות ואתן מנסות להגיש את ההרצאה שלכן. אתן מגישות איזשהו תקציר עם הטייטל, פרטים עליכן, ואז בסוף יש איזשהו קומיטי של הכנס שהוא בוחר את ההרצאה ואתן מקבלות כן או לא. אני בעד לנסות, לא חתונה קתולית, אתה יכול גם להתקבל ולהגיד, לא, הגזמתי, אבל תנסו. ויש עוד המון, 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 באמת, המון דברים. פודקאסט, פאנלים, לכתוב מאמרים באתרים כמו גיק טיים, לעשות מינגלינג, כמו שעשיתן פה. באמת, כל מקום שמאפשר לכן לשתף מהידע המקצועי שלכן. אבל אני חושבת שהדבר הכי הכי חשוב שאני יכולה אולי להגיד בחצי שעה הזאת, תיצאו מאזור הנוחות שלכן, באמת, כאילו, זה משהו שאני דוגלת בו כבר שנים, שרק דברים טובים קורים כשאנחנו מנסות לצאת מאזור הנוחות, זה סבבה להישאר במקום המוכר והבטוח, אבל יאללה, בואו ננסה כזה לדחוף את עצמנו קדימה. עכשיו, אני בטוחה שבזמן שכאילו שאני מדברת ואני אספרת לכם על המיתוג האישי ועל סושיאל ולמה תכתבו ובלוגים ו... אז בטח עוד לכן שאלות כמו כזה, איזה ניסיון כבר יש לי? או אין לי מספיק ניסיון? או מה כבר לי יש להגיד? כמו שאני אמרתי לעצמי לפני הפודקאסט, מה כבר יש לי להגיד? בום, הקלטתי 3 שעות. או למה שמישהו בכלל ירצה ללמוד ממני? מה אני כבר יכולה לתרום? כי יש עוד כל כך הרבה אנשים בעולם שיותר מוכשרים ממני, יותר מנוסים ממני, יש להם יותר ותק. אז השאלות שאני מבטיחה לכן, שכנראה עלו פה לכולן בראש, אם זה עכשיו, או אם זה בעבר, או אם זה בעתיד, כי זה משהו כזה חמוד שקוראים לו תסמונת המתחזה. ואני רוצה להגיד לדבר איתכן על זה, כי כולנו עוברות את זה, או כולנו עברנו את זה, או כולנו נעבור את זה, וגם הגברים שבחדר או בכלל גם יכולים לחוות את זה, אבל לצערנו כנשים חוות את זה יותר, ובטח נשים בתפקידים טכנולוגיים. אז למי שכזה לא יצא לה אולי לשמוע על מה זה תסמונת המתחזה, אז אני רוצה רגע קצת לספר לכם יותר מה זה, ואולי גם להרגיע אתכן על הדרך. תסמונת המתחזה זה בעצם סיטואציה שאנחנו... מרגישות שאנחנו סוג של כזה מתחזות. אנחנו פה כי בטעות, כי אין לנו באמת מה, עוד שנייה יעלו עלינו, אנחנו פה במקרה, כל רגע וכאילו כל הסיפור הזה הולך להתפוצץ לנו, מישהו הולך כזה לחשוף אותי. זה הקונספט של תסמונת המתחזה, שאנחנו בטוחות שאנחנו פה כי בטעות, כי מה כבר יש לנו להגיד.
אז כשעבדתי על המצגת, אמרתי שאני חייבת להכניס קצת דאטה, כי אי אפשר מצגת במיטאפ בלי קצת מספרים, בכל זאת. והלכתי לחפש איזשהו מחקר, מספרים, משהו כדי שאוכל, כאילו, שאני אוכל להסביר לכם קצת יותר במה זה. אז באמת הגעתי לאיזשהו מחקר שעשו בחברה מאוד גדולה בארצות הברית, עם, לקחו 1,000 עובדים ועובדות שלהם, והם הגיעו למסקנות שהן די מבאסות. 70% מהאוכלוסייה סובלים מתסמונת המתחזה לפחות פעם אחת. סבבה? פעם אחת לפחות, זה כנראה הרבה יותר. 53% מהאנשים בתפקידים מקצועיים בגילאים 25-34, שאני מניחה שזה בערך ממוצע הגילאים שלנו פה, כרגע, עכשיו, ממש בזה הרגע סובלות מתסמונת המתחזה. קחו חצי, שימו פה, בום, תסמונת המתחזה. בסה. 85% מהאנשים שסובלות מזה, לא דיברו אף עם מישהו בעבודה על זה. כאילו, למה? ראינו את הנתונים. כנראה שאנחנו במקום עבודה, אז יהיה עוד מישהי שתחווה משהו דומה לשלנו, ויכולת לשתף אותה, ולהבין שאנחנו לא לבד בסירה הזאת. וזה יכול לעזור. עכשיו, הנתון הבא הוא כאילו, הוא לא, אני לא ממש יכולה להתחבר אליו, כי אני עדיין לא שם, אבל אולי יש כאלה שכן. 50% מהנשים שסובלות מתסמונות המתחזה הן אימהות. ולא מספיק שיש להם את כל התחושה של החיים האישיים שלי מעפילים על האפשרות שלי, על התפתחות המקצועית וכאלה, אז הן כאילו עוד יותר מרגישות תחושות אשם. 50%. זה מספר די גבוה בעיניי. וזה ככה מספר שהחלטתי לשים אותו לבד, כי הוא כאילו כזה ישב לי באיזשהו מקום שפחות מ5% עובדים ועובדות שסובלים מהדבר הזה, שנקרא תסמונת המתחזה, לא מדברים על מישהו מהדרג הניהולי אצלהם על זה, ולא משתפים, משתפות. עכשיו, אני מבינה שלא לכולן תמיד נוח לדבר עם מנהל או מנהלת הישיר, אבל זה משהו שצריך לשים לב אליו, של צריך למצוא מישהו לדבר איתו על זה וללמוד איך אפשר להתמודד עם זה. אז אני כן רוצה לתת לכם כמה טיפים של כזה רגע מה אתן יכולות לעשות כדי להתמודד עם זה, ולראות שזה לא, זה לא צריך להכתיב לכן את את החיים קדימה. אז קודם כל ללמוד על זה. אם זה כמו בהרצאות כאלה, או בפודקאסטים, או לקרוא על זה בלוגים, או כל דבר, או כמו המחקר שהצגתי לכן, ללמוד ולראות שכזה, זה קיים. ברגע שאתם יכולים לחשוב משהו שלילי על עצמכן, אז אני חושבת שתנסו רגע לעצור ולחשוב באמת רגע על העובדות. מה שאני אומרת הוא באמת נכון, או שאני סתם חושבת את זה, כי אני מתחילה להוריד לעצמי מהפחד. ותמיד תזכירו לעצמכם את כל ההישגים שלכם. מהדבר הכי קטן, סגרתי טיקט שעבדתי עליו כבר שבועיים, פתרתי איזשהו באג, אז באמת, כל אתגר הכי הכי קטן, הכי גדול, כל דבר, כאילו תרימו לעצמכם. גם קמתי היום בבוקר והרגשתי ממש גרוע והלכתי למשרד והצלחתי להיות נחמדה לאנשים, זה גם הצלחה, כל דבר. כאילו לא צריך להקטין את הדברים שאנחנו עוברות. ואם אתן יכולות למצוא מנטור או מנטורית בעבודה, אני, מה כי טוב, אני יכולה להגיד לכן שהמנהל האישי שלי היה מנטור שלי מהרגע הראשון, והוא תמיד היה שם ודחף אותי ואמר לי, אורי, את זוכרת שאמרת שאת רוצה לדבר במיטאפ? אז יאללה. כי אני כזה, מה? לא, לא, את אמרת, לכי, את יכולה. אז שם לי מראה פנים, מול הפנים, ואני חושבת שגם כדאי לכן למצוא מישהו כאלה בעבודה, זה לא חייב להיות המנהלת או המנהל. יכול להיות קולגה, מישהו מהצוות, ואם אין לכם בעבודה, אז אני מאוד ממליצה על חבר, חברה, מישהו מעבר, מישהו שפשוט יבוא ויגיד לכם, אתן מה זה מסוגלות, כאילו בחיית, די. וכמובן, לדבר על זה, אם זה כאן, כשאנחנו ביחד, ואם זה עם חברות מעבודה, או חברות מהבית, או באיזה שהם פורומים, לא יודעת, פייסבוק, לינקדין, כאילו, דברו על זה, כי אתן לא לבד. מבטיחה לכן שאתן לא לבד בנושא הזה. אז זהו, אז הגענו לסוף, ואני רוצה רגע לסכם, כי כאילו, באמת אמרתי לכן מלא מלא דברים. אני כן אגיד שכל מה שאמרתי, וכל מה ששחר תגיד אחר כך, יהיה לכן בצ'קליסט מדהים, כי אנחנו מוציאות אתכם משימות, כי אנחנו כאלה, אנחנו אוהבות לתת משימות.
כדי לעזור לכן לצמוח. אז קודם כל התחלנו בזה שתמצאו את הנרטיב שלכן, מה הסיפור שאתן רוצות לשתף עם האנשים בחוץ. כמו שאמרתי, כשאתן יוצאות מהחדר, אז מה יגידו עליכן? ושוב, זה לא צריך להיות מחר, אז כל טוב. תהיו אקטיביות בפלטפורמה שנוחה לכן, טוויטר, לינקדין, you name it, באמת, תמצאו את מקום שמתאים לכן. תהיו פעילות, תעשו לייק, תשתפו, תתחילו אולי להגיב, אולי אם תשו גם תכתבו. תכתבו כשיש לכן מה להגיד, בטח בלינקדין. נניח היום, הייתן פה באירוע, את יכולות לכתוב על זה אחר כך. סתם לדוגמה. תשתפו ידע בכל אפשרות, בכל פלטפורמה שיש לכן. תזכרו ב-Circle of Growth שהראיתי לכן בהתחלה. כשאתן משתפות ידע, אנשים מכירים אתכן, וההזדמנות הבאה שלכן יכולה לצוץ. אז אל תוותרו על זה, תתחילו סטפ ביי סטפ. ואני חושבת שזה המסר הכי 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 גדול ועיקרי שאני רוצה שתצאו מההרצאה שלי היום. תצאו מאזור הנוחות שלכן. באמת, באמת, באמת שזה רק דברים טובים יכולים לקרות. וזה משהו שאני אישית אמרתי לעצמי כל השנים האחרונות, במקסימום אני אצליח. תודה רבה.